Santa Rita Sada. כמו שזה נראה, אתם צריכים חשמלאי. יש כאלה שהכי חשוב להם שיהיה זמין, ועכשיו. יש כאלה שרוצים מקצוען, יעלה כמה שיעלה. ויש כאלה שרוצים מישהו שיחלץ אותם. מישהו שיודע לטפל בארונות חשמל. כשמחפשים חשמלאי, לכל אחד חשוב משהו אחר. חדש, זאבדה פי זהב, עם מערכת סינון ועם מגוון כלים דיגיטליים שיעזרו לכם להחליט מתוך אלפי בעלי המקצוע מי האחד שמתאים לכם. תתרגלו, לכל החלטה יש זאבדה.